אנחנו דובונה, אכפת לי, כל כך נפלטתי, כל דבר אכפת לי. אני רוצה להיות דובון, אכפת לי, ולעשות הרבה טובות. אני רוצה להיות כמו חמלה, פחות. באמת? באמת. להיות כמו דוב כיף, כמו הוא טוב לב, ולאהוב כמו דוב אוהב מאוד. להיות רחב לב, וגם נדיב לב, היה דובון, אכפת לי, מאושר מאוד. אנחנו דובונה, אכפת לי, כל כך נפלא להיות דובון, אכפת לי. אוהבתי כל הלב את מי שבא לי, ונעזור לכל אחד תמיד. לא רוצה להיות טבח או שוטר תנועה, לא רוצה להיות נגן בשופר תרועה, רוצה רק דובון, אכפת לי להיות. רוצה להיות דובון, אכפת לי. זה הנשק הסופי, לב שפל. ברגע שנמריא, כל העולם ירעד מפני עוצמתי. במכונת הבטון המעופפת שלי, נרסס את העולם ונהפוך אותו קר ונוקשה. השלם את הבדיקות הנחוצות, לב שפל. אני אחפש לנו עוד איש צוות שיעזור בטיסת הבכורה. או, אני רואה שיש לנו עודף דלק. כמה הרבה אנשים, אין בכלל מקום להחליק ביסקטים. היי, זהרי, ילדה. אוי, יותר מדי צפוף כאן, ואין מסלול מתאים. זה לא צודק. הדשא לא מתאים לך לקהל סקטים, הוא רק הורס את הגלגלים. אני מסכים איתך בכל ליבי. מי אתה? פרופסור לב קר הוא שמי, ויציקת בטון הוא מקצועי. בטון? חבל שאין כאן די מסלולים. את צודקת בהחלט, ילדה קטנה. בטון הוא המשטח המתאים ביותר להחלקה. אבל איש לא חושב על זה. זו הבעיה העיקרית. הישארי איתי ולא תהיה לך שום בעיה. מה כל הדיבורים האלה על בטון? פרופסור לבקר כנראה מתכנן משהו. זה בדיוק מה שמדאיג אותי. מוטב שנחקור בדבר. אופס, חכו לנו. תבלי יפה, שושי. תודה. אני בטוחה שאבלה נהדר. לא בחברתו של פרופסור לבקר, שושי. פרופסור לבקר יכול רק להזיק. מאין נופעתם פתאום? מארץ אכפתיה. אנחנו דובי אכפת לי, שושי, ואנחנו דואגים לשלומך. פרופסור לבקר כשמו כן הוא. מי שרוצה לבנות מסלולי בטון הוא ידיד שלי. אבל הבטון יחסה את כל הדשא ואת ארוגות הפרחים היפים, ו... אני בטוחה שאתם לא אוהבים להחליק, ולי אין מקום להחליק ולהתאמן, והחלטתי לעשות משהו בעניין. אל תהיה עצוב, ידידוב. לפעמים יש בני אדם שלא יודעים להבדיל מי הם ידידיהם האמיתיים. אבל אין לנו פנאי דוב שמח. שושי מסתבכת בצרות. ידידוב צודק. מוטב שניגש מיד לטירתו של לבקר בטרם יהיה מאוחר. כל מה שנחוץ לנו זה שעה או שעתיים של טיסה. וכל הארץ תהיה מחוסה במסלולי בטון, שושי. תהירו! חדל להשתעשע, לב שפל, וגמור להעמיס את כל שקי המלט. את תפקידך יהיה להכניס את המלט לתוך המערבל. זה כל מה שנחוץ? עשי את עבודתך, ולב שפל ואני נעשה את שלנו. נראה אם דובי אכפת לי ינסו לעצור אותי הפעם. על קצות האצבעות. מה זה? הרעש מגיע מאחורי הטירה. זה נשמע כמו... טיסת ניסיון אחת, ואחר כך נצא לפעולה. בסדר, לב שפל. רוצה את המפות. אני רוצה את הנתונים של גן השעשועים. אתה אמור להיות הנווט שלי.
כמוך בסוף ננחת על הירח. מה? אתה באמת חושב כך, פרופסור? תודה. את המבצע הזה לא נוכל להשלים בעצמנו. נזדקק לעזרה. אני אלך ליער הרגשות ואבקש מדודני אכפת לי שיבואו. ואני אקוב אחרי פרופסור לפקר ברכב וענן. אתם חזרו לגן השעשועים למקרה שהוא ינחת שם. או כן, אני האיש הכי אכזר. כן, ולכן ניתן לי השם לפקר. בסדר, שושי, אם את רוצה עולם של בטון, עלייך לעבוד לשם כך. הרימי את העת. זה כבד. כדאי להתאמץ, כי אחר כך יהיה לי המון מרחב להחליק. תסתכל, לב שפל. נכון שזה מקסים? הוא הרס את כל הגן. הוא עדיין לא סיים את המלאכה. נכון, לב נאמן. הוא חוזר להביא עוד בטון. היי, אסרק אותם, דוב שמח. חנייה קצרה להצטיידות נוספת, לב שפל. פרופסור, יש לנו אורח. כך, אחד מהדובונים הקטנים רוצה לשחק. היי, אולי תיזהרו? אני מחלק כאן פקודות, ילדונת. את תדאגי לעשות את עבודתך. עבודתי? אולי ידידו בכל זאת צדק שהזהיר אותי מפניו? אני יודע כמה דובי אכפת לי אוהבים מתנות. אז הנה מתנה גדולה ממני. מוטב שיצא מכאן, ומיד! לשחק או לרוץ או הכל רק לא זה או בסך הכל רציתי להחליק או מה אני עושה כאן? תפוס את השק האחרון לב שפל ונצא לדרך. אמרת משהו? הוא חי! אני חי, שושי! אבל כל הפרחים והעצים שכיסיתם בשכבת בטון לא חיים! אני יודעת! גם אני אוהבת עצים ופרחים! רק רציתי שיהיה לי מקום להחליק! לא חשבתי! יש שפע של מקומות להחליק! אבל הסתכלי! בעולם של בטון אין בכלל מקום לשחות! או לעשות פיקניק! או לטייל בשבילי הגן. אתה צודק. היי, פרופסור, הסתכל, מטוס סילון חדיש. לב שפל, שוב אתה עושה את זה. הגיע הזמן לעזוב. בסדר, דודנים. קדימה לעבודה. קרן אור! זה פועל! ועכשיו נחליף אתכם, דודנים. דובוני אכפת לי. היכונו! תפירה לאחור. שלוש.
נדמה לי שירד גשם. לא לפגוע בהם. בהחלט. אבל קודם כל אני אעשה פיקניק על הדשא היפה הזה, ואני מקווה שתצטרפו אליי. כן, זה נכון, יוצא נפלא. אתה יודע, פרופסור, זה בעצם רעיון לא רע לעשות פיקניק בדשא. אני אראה לך פיקניק. אם היית ממלא את תפקידך כראוי, המטוש לא היה מתרסק. אין צדק בעולם, למה תמיד הדובונים האלה מנצחים? חבר אמיתי נרכש ביושר, שיש הרבה זה טוב יותר. אין דבר נפלא כמו חיוב של אושר אשר מופיע על פניו של כל חבר. אם רק תאהב מאוד, תדאג מאוד, יהיה לך אכפת מאוד, ותעזור מאוד מכל הלב, תראה שבוקר ערב וכל זמן יתווסף לך חבר אוהר. מכל חבר אפשר ללמוד עוד, והוא עוזר גם לעבוד. חבר מסור לזכור שיש גם ימים שאוהבים דווקא להיות לבד. אם רק תאהב מאוד, תדאג מאוד, יהיה לך אכפת מאוד, ותעזור מאוד מכל הלב. תראה שבוקר ערב וכל זמן יש חבר אוהב ונאמן.